כן, בואי תוציא. אתה עצמי עיניים, כן? אתה עובד את זה? יש לו עוד הרבה? טוב. כן, מה שמך בבקשה? קרים, אבל לא תקירה בשביל. נעים להכיר. איך היה לך הכנס? מעולה. כן, נהנית? מאוד. כן? מאוד שמעתי. וואו. וגם זכית באיזה פרס. כן, ספרי לנו במה זכית. במנטורינג. וואו. בשווי 2,400 שקלים. היי פייב, שווה. שווה את הכרטיס. מה שמך? אלי שורון, תודה. נעים להכיר. איך היה לך? מצוין. נהנית? כן, אלעד, איך היה לך כנס? היה תענוג. היה תענוג, אהבת? למדתי. כן, כן, אבל למדתם? נהניתם? איך היה לך? מעולה, כן? על הציפיות? כן, ענה מעולה. מעולה, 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 שמח שבאתם. שהשקיעו פה מקצוענות, אנשים ברמה מאוד גבוהה, נהננו, ממליצים, ולהירשם לקורסים.